אנחנו בנחל הערבה שנשפך פה לים המלח. אנחנו יכולים ללכת עכשיו 100 קילומטר על החוף עד לנקודה הכי צפונית של ים המלח. אין פה מסלול שקיים באמת, בטח לא שביל. אנחנו יודעים שיש פה מלא קריסטלים, תופעות טבע, דברים מגניבים על החוף בנקודות ספציפיות מוכרות, אבל רצינו לראות את הכל, בתקווה למצוא דברים חדשים שעוד לא ראינו. זה הולך להיות די קשוח. יש בדרך סכנת בולענים, יש כל מיני בוץ טובעני ובוץ דביק ויתושים. ממה אתה הכי חושש? עשה הכי מטומטם של הסין. אוי! אנחנו שוקים. פה עברת? אנחנו שוקים. כן. לפני שהמסע מתחיל, יש לי כמה דברים חשובים לספר לכם. 1. הטרקים המאורגנים שלנו עולים שלב בקיץ הקרוב, והמקומות ממש מוגבלים. יש שוב את גיאורגיה הפראית עם הכל על הגב, וסליחה על הפורמו כי יש מצב שנגמרו המקומות. יש את האלפים השוויצריים, בשילוב בקתות, מבודדות, באמצע שום מקום כזה על הערים, כמו הסרטון הזה, אם עוד לא ראיתם אותו אז לכו תראו. ויש גם טרק בקירגיסטן, שאף פעם לא הייתי, אבל נראה מטורף, עם קרחונים ומעיינות חמים ומדבר. אל תחכו לפרטנרים עצלנים שיזיזו את התחת ויצטרפו אליכם. תבואו לבד, תפגשו אנשים מדהימים מהקהילה הזאת. יש לינק בתיאור בקיצור. תפתחו אותו באיזה חלונית בצד כדי לא לשכוח. 2. תעשו לייק, סאבסקרייב, תשאירו תגובות, תספרו לחברים ששווה לבוא ליוטיוב. יאללה, אנחנו כמעט במספר עגול. 3. המנויים שלנו בפטריון הם אלה שאפשרו לסדרה הזאת לקרות. הם כבר ראו את כל הפרקים, בלי פרסומות, בלי החפירה הזאת, והם גם מקבלים הנחות לטיולים ולהקרנות ולכל מה שאנחנו יכולים לתת הנחה בתכלס. אתם ממש מוזמנים להצטרף אליהם, זה יעזור לנו ליצור עוד דברים כמו הסדרה הזאת, שאנחנו כל כך גאים בה, אז תודה רבה, ויאללה, פרסומת וחזרנו? יש פרסומת עכשיו? אתם משתמשים באדבלוקר? גם אני... עוד אתגר של המסע הזה זה הלוגיסטיקה שלו. אוכל. לאורך כל החופים של ים המלח אין שום מקום להצטייד בו. יש כל מיני נחלים ומעיינות בדרך, אבל הם לא ראויים לשתייה או אפילו לבישול. אז אנחנו מטמינים לעצמנו ג'ריקנים, אוכל וממתקים בנקודות מפתח. אנחנו רוצים שהטמנות ישרדו כשאנחנו חוזרים לפה, אז מסתירים הכל עם אבנים ועם שיחים ובצל. יש פה חזירי בר, מסתבר. אם הייתם רואים ערימה כזאת של לבנים וכתוב לא לגעת, הייתם נוגעים או לא נוגעים? לא, התמונות שלך לא מתייגות מיקום? ממרות. וואלה תראה, זה מוקמן טוב. מה טוב, אם אני אהיה פה 20 מטר לשם, פתאום אני לא יודע איפה זה. עוד 3 ימים. טוב, סיימנו להטמין ועכשיו אנחנו בחאן עין גדי. התוכנית היא מחר לתפוס מפה טרמפ לנקודת ההתחלה של המסע, ואז לחזור לפה ברגל לעוד לילה. וזה יהיה ממש נחמד שלפחות בלילה אחד של המסע יהיה לנו מיטה נוחה ומקלחת. להגיע לפה זה תהיה סטייה די גדולה מהמסלול עצמו שהוא הולך על החוף, אבל נראה לי שווה את זה. ירד גשם כל הלילה, והתעוררנו לידיעה שהכבישים חסומים, אז תוכניות השתנו. יש ריח של גשם. לפעמים יורד גשם בעין גדי. היום, לפעמים. ירד גשם כל הלילה. כן. אנחנו דוחים ביום, לפחות. כי הכביש חסום. או ביום או בעונה. אם אנחנו דוחים ביומיים, אז אנחנו דוחים את זה כבר מסתיו. כי זה לחכות עם זה לעוד שבוע. ביום שבת יורד גשם, מבול. אז אנחנו צריכים לדלג גם על שבת, אז לחכות לשבוע הבא, ואז כבר חם, כי כבר אפריל, ו... אנחנו הולכים לראות שיטפונות. מה שכן, הכי יפה פה, כשסוער. איזה יופי. לא כדאי. טוב, אז בגדול יש לנו יום גשום לבלות פה באזור. ניסינו לראות שיטפון בנחל ערוגות, עשינו טיול קצר מעל עין גדי, ועכשיו אנחנו הולכים לנחש מה הטמפרטורה של עינות גדי. מגעיל פה. יש פה כמויות זבל פסיכיות, זה מטורף, אנחנו פשוט עם שהם לטומטמים. bunch of idiots. זה חם. אם זה חם, זה אומר שזה יותר חם מהגוף שלי? כן. 42. לא יודע. אני אומר 40. אני אומר 38. או שיט. אני לא רואה. התייצב על 41.2. התחזית להמשך נראית טוב. היום אנחנו יוצאים למקטע הראשון, אבל מחר נאלץ ללכת גם את מה שתכננו ללכת מחרתיים, כי אחרת יראה לנו גשם בלילה ובמקטע האחרונים, ואנחנו לא רוצים, ואנחנו לא ערוכים לזה, אז נעשה כפול. אוקיי, אז אנחנו פה על המפה, ואנחנו רוצים להגיע לנחל הערבה. זה אומר שאת כל הקטע הזה, אנחנו הולכים הלוך חזור. עוד משהו שאפשר לראות במפה, זה את הבעיה הכי גדולה שלנו היום. אבל אנחנו מגיעים לשם רק אחר כך, אז בואו נדבר קודם על הדבר הכי בולט בצילום הלוויין הזה. כתם אדום ענק. לשם אנחנו הולכים עכשיו.
אני קיבלתי פחד חדש מהטיול. נו, שיהרסו לך נעליים? ממש. הבאתי ברפוט שהן כאילו הרוסות קצת בכוונה, כדי לא להרוס. אבל אני אמות. כל ציוד שתביאו לפה יהרס. מים כתובים, מה זה? מלמעלה זה הרבה יותר יפה. צבע המים והבוץ המיוחדים האלה הם ככל הנראה תוצאה של מעיינות שמכילים ברזל. כשזה מגיע לפני השטח זה מתחמצן ומקבל את הצבע הזה. בקיצור, כנראה שזאת בריכת חלודה ענקית. בכללי יש פה המון בולענים בכל מיני צבעים בים המלח, ונדב סיפר לנו שיש תופעות מאוד מעניינות שהם גם מחליפים צבעים בעניין של שעות או כמה ימים בקטע מאוד מהר. יש בזה כל מיני תהליכים שלומדים אותם היום, יש על זה כל מיני מחקרים שעוד לא יודעים להגיד בדיוק איך זה קורה, אבל זה מאוד מעניין. ואם אתם זוכרים מהפרק על מפעלי ים המלח, הם מתכננים לשפוך את המלח העודף שהם לא יודעים איפה לשים פה על כל האזור היפה והמיוחד הזה. לנו זה נראה כמו הרס של טבע. וואי, זה פשוט מוזר. כל שנייה הרצפה פה נהיית מוזרה והזויה יותר. רצפות מכל הסוגים יש לנו פה. All the floors, come here. צריך לקפץ, זה כמו ברבנזורי, רק עם מלח. נו, נראה אותך, זה מרגיש כמו אתגר... עד שאחד יישבר ותשפוך. וואו. ממש כל 20 מטר נהיה לך... פשוט נהיית פה קרקע אחרת. הצורות על הרצפה אחרות. הגענו. נער סודי! אתה יודע מה מאיים כשאתה מסתכל מכאן? כשאתה מסתכל על האופק של הים ופשוט רואה כלום. אתה אומר מאיים לנו כי אנחנו לא רואים את הסוף של הטיול. לא רואים את הסוף של הטיול, מעבר לים. נכון, הצינורות הענקיים שעברנו קודם, זאת תחנת השאיבה הישנה של מפעלי ים המלח. הם בנו אחת חדשה במקום אחר בגלל שהמפרץ הזה עוד שנייה מתייבש. בתכנון של המסלול אני קיוויתי שהמיצר הזה כבר מחובר, או לפחות רדוד מספיק, כדי שנחצה אותו ברגל. זה היה חוסך לנו המון זמן הליכה וגם את הבעיה הגדולה. עכשיו אנחנו רואים את זה מקרוב ומבינים שזה לא יקרה. טוב, אני אסביר מה הבעיה הגדולה. אפשר לראות את זה מהלוויין. אבל הנה, מהרחפן זה נראה ככה. שדה בולענים ענק שזורם מתוכו נהר שחור שחוסם אותנו בקו החוף. חברים מהמכון הגיאולוגי סיפקו לנו מפות מפורטות כדי שנוכל להקיף את שדה הבולענים בזהירות. אז עכשיו אנחנו מקיפים בחזרה את המפרץ עד שנגיע לשם ונראה כמה זה גרוע. זה מרגיש פה כמו ללכת על השלג, מזכיר את אוסטריה. לא, זה לא מזכיר את אוסטריה בשום שלב. בסאונד, תלך. לי זה ממש מזכיר את ההליכה בנעלי שלג. וואו, זה קשה. נטע, מצאתי פתרון לבעיית הנהר השחור. מה אתה מבלבל את המוח? מצאנו חסקה ואני חושב שאנחנו יכולים להשתמש בה כדי להקל לנו מאוד על המסע הזה. תסביר? במקום לחצות פה את כל המפרץ נגיד, במקום לחצות את הנהר השחור, בום, חוצה עם החסקה. בוא נראה כמה החסק הזה כבד. מאוד. מה? אנחנו יכולים להביא את זה למים בכיף. אני לא עולה על חסקה בלי משות, חסק שמצאנו פה על ים המלח. זה פשוט התאבדות. לא אמרתי בלי משות. דבר שני, כרגע הרוח תיקח אותך לאן שאתה צריך. זה כאילו, אם ישאלו אותי מה הדבר הכי סקצ'י שעשינו, זה. לא. אני חושב ששווה לנסות את זה. עם כל הציוד צילום, עם כל המלח, עם כל אני חושב שאנחנו די רחוקים מהמים, אבל... מה? זה מפתה. Life gives you lemons. אני לא מבין אם אתה רציני עוד. נו, תראה. אם זה שוקע, פאקט. אנחנו באמת פאקט, אם זה שוקע. ממש הדבר, אני מרגיש את הטמטום באוויר, אני הולך לכעוס. אני חושב שזה הדבר הכי מטומטם שעשיתי. הרגע שאנחנו הולכים להתהפך, ואני מבין שהלך עלינו. וואו. הנה הנהר השחור שעקפנו, וההסתכנות עם לקחת את החסקה הייתה די טיפשית, אבל זה חסך לנו את הסיכון של לחצות את שדה הבולענים הזה.
בהחלט היה החלטה חכמה. חשבתי אולי היינו מצליחים לקפוץ פה, אבל זה ממש רחב. לקפוץ? ואז אולי שמה לנווט את דרכנו דרך הזה, אבל זה בוץ תובעני פה, זה היה מעולה. וואי, הרצפות דרקון האלה כואבות. אנחנו לא יודעים אם מחכים לנו בהמשך עוד מכשולים כמו הבולענים השחורים, אבל אנחנו בטוחים ש20 ומשהו קילומטר על הרצפות הכואבות האלה לא יעברו בקלות. מגניב איך בשלב הזה אנחנו הולכים פשוט בתוך שממה. אין פה כלום. שנראית כמו אזור תעשייה מוזר. כן, זה מין... פה תמיד כמות הזבל מבאסת. כן. למרות שככה זה בכל חוף גם באיים בכל העולם כבר. זה לא אומר שזה לא מבאס. זה לא אומר שאנשים נחלכו פה, זה אנשים תחלכו גם. לא, אנשים לא היו פה, אבל יש כל כך הרבה זבל שהוא מגיע לכל מקום. כן. תחשוב על זה שכל דבר שנפל לך לים המלח, שהוא לא מים, פשוט נשאר בים המלח. הוא עדיין בים המלח. הוא עדיין כאן. זה אגם סופי. חשבנו שנוכל להשאיר קצת יותר נקי אחרינו, אבל מהר מאוד הבנו שאין לנו באמת סיכוי, ואנחנו לא יכולים לסחוב עכשיו כאלה ערימות של זבל עד לעין גדי. הנה המשאבות החדשות, נראה לי שזאת נקודת הצל היחידה שיש לנו היום. יש לך יד לשוקולד? זה ים קשוח, יש לי יד עם אבן מגניבה. אבל שוקולד מלוח, למה לא? משהו מעניין בטריק הזה, זה שמי שיבוא לעשות אותו אחרינו יעשה טריק שונה. נכון? כל אחד בא, הים טיפה ישתנה. זה רק אחד מהדברים שמעניינים. מה גורם פה לאלה? גיאולוגים בקהל? מה זה? אנחנו מלבטים פה בין השכבות מלח השונות והכואבות האלה, אבל עכשיו מצאנו אוטוסטרדה, השכבה הזאת ממש חלקה וסבבה ללכת עליה. וואי, זה סרטים מוזרים ומגניבים. השכבות אוטוסטרדה האלה נגמרות בצורה שהן פשוט מתנגשות אחת לתוך השנייה. זה ממש מגניב, זה נראה כמו מודל מיניאטורי של לוחות טקטונים כאלה שיוצרים רכסי הרים. יורד גשם. האם זה טוב? זה נעים. כן, זה טוב. וואי, זה מוזר. מה, הגענו לטיק-טקים עם מלח. זה מדהים הדבר הזה. טיק-טקים. וואי, זה פשוט נראה מוזר. נראה כמו אורז. שים אחד בפה. שמת? אתה נוגס? טעים. לא מלוח מדי? וואלה, ממליץ. זה לא מלוח מדי. בטירוף, לא? מלוח מאוד, אבל לא כזה. נראה כאילו מתתם. כאילו מתנו? ומאחוריכם עדיין יש הר זבל. כן, יש בגדול שכבה, יש שכבת בני האדם פה. מעניין אם זה יישאר ככה. Human layer. ספרתי עכשיו פה בזווית שלי 15 כיסאות. לפחות יש יותר לדעתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. מה עם זה? הקרוב? כל התפאורה פה מזכירה לי ספר. אני לא זוכר בדיוק את השם של הספר. ספר ילדים. הארנב עם הגלידה? אולי הר הגלידה. הר הגלידה. הצבעים, משהו בצבעים. זה בדיוק הצבעים והצורות, זה פשוט הר הגלידה. פשוט מבאס. כמה יפה זה, וכמה הזבל פשוט הורס את זה לגמרי. יש פה בריכה אדומה, מגניבה. וואו, וואו.
התלבטות, נטע, שומע? יש את הלבן הזה, הלשון הזאת הגדולה שמבצבצת פנימה, במפה היא מאוד שפיצית, אני מתלבט אם שווה לחפש בצורות יפות. לא. איתנו אתה אומר. עייף. עייף. קרבות לי הרגליים כבר. די להגיע. אוהד, כמה חסר לנו? 5 קילומטר. עומס על חרא. אני מרגיש פה עם הברפוט כל קוץ והכל קוצי. כמו לחיצות ברגליים כל הזמן. זה כואב. אין גדי, זה מה שחשוב. אין גדי. אוף לבן, מים חולים, כל מה שבא לי זה שניצלונים. זה שהלכנו היום איזה 30 קילומטר, כבר די נמאס לנו מהנוף הזה, אפילו שהוא ממש יפה, מיוחד ומעניין. הרגליים כואבות נורא וכמויות הזבל מבאסות. אני די בטוח שהנוף של מחר יהיה כבר שונה. מצפים לנו פה כל מיני בולענים מעניינים, ואז אזור בוצי, איפה שנחל הרוגות ונחל דוד נשפכים. אחרי זה כל האזור של המעיינות החמים, ואחריו אין לי מושג למה לצפות. הגענו לעין גדי, ברור שפטרנו. אהב לי הרגליים ורק רציתי להגיע לכאן. התקלחתי עם הבגדים, לא היה לי כוח לכלום דבר. כרגע התחזית היא שבשבת הולך לרדת מבול בכל הארץ, ואנחנו מסיימים בשישי. אתה חושש שהגשם יבוא כבר בשישי? כן, אם הגשם כבר בא כבר בשישי, we're fucked. זה יום שישי, כרגע התחזית לטובתנו. הפרק הבא יהיה עם הרבה בוץ. בוץ, מעברי נחלים ונדב. ביי ביי. נתראה. נתראה שם. לא, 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 לא!